סער לא מפחד לאתגר את הקואליציה. זה כמה ימים שהוא מתנה במרומז את המשך כהונת הממשלה בהעברת חוק יהודה ושומרון. שמנו כרגע מראה מול פניה של הקואליציה. הוא בצדק. בסופו של דבר, אם מישהו יצביע נגד חוק שמערער את היציבות של אזרחי ישראל, אם דבר כזה יקרה, אנחנו נצטרך לעשות הערכה, ואני אשמח לבוא ולהתראיין. המגעים האלה בעיצומם, ובעוד שבקואליציה יש עדיין מי שמסרבים לתמוך בחוק, ניסו בכיריה לפנות לאופוזיציה. בינתיים נתקלו בסירוב. קיבלנו החלטה, ואני בעד לעמוד בהחלטות שלנו, שאנחנו לא נושיט יותר חבל הצלה לממשלה הזו. במקביל החלו הדיווחים פרי תדרוכים של בכירים במערכת הפוליטית על מגעים לכאורה בין הליכוד לתקווה חדשה בניסיון להקים ממשלה חלופית. כדי לנסות לפתור את המשבר, כינס הבוקר ראש הממשלה את ראשי מפלגות הקואליציה בלשכתו. שם גדעון סער תקף ואמר, יש מפלגות שעושות מה שהן רוצות, אי אפשר להמשיך עם זה. ראש הממשלה החליפי לפיד הסביר בהמשך הישיבה את דעתו, השאלה היא איך מתמודדים, ואם אתה רוצה לפתור או לפרק. בינתיים, בתקווה חדשה, מכחישים את הרצון לפרק. הפייקים האלה שעולים פעם אחר פעם, אני חושבת שכבר אפשר להתייחס אליהם גם כן בגיחוך. אנחנו תמיד היינו היציבים ביותר והמאוחדים ביותר. אלא שעצם התדרוכים על האפשרות למגעים משרתים אולי דווקא את תקווה חדשה שמצליחה כך ללחוץ על חברי הקואליציה האחרים לתמוך בחקיקה שחשובה לה. ובלי קשר לשאלה את מי בקואליציה משרתים הדיבורים על מגעים עם הליכוד, הם בוודאי משרתים את הליכוד. הציבור היהודי הציוני קרוב לנקודת רתיחה שבה הוא יאמר עד כאן. גם לאנשים בתוך הממשלה ובתוך הקואליציה ברור שהקואליציה הזאת הפכה לפרסה. תודה רבה, זמנך תם, נא לרדת. הערב בכנסת אירוע אחר הפך לפרסה. נא לרדת, הזמן תם לפני דקה. אתה גנבת את הזמן. אין אצלי. את חברה בשיעה היחידה שיש בה מורשע ותמיכה בטרור. אחרי שיושב ראש מליאת הכנסת אחמד טיבי סילק את סטרוק מהדוכן, התמרדו חברי האופוזיציה. אתה מחבל! אסור לך לעשות ככה עם היד הזה שתדבר. אני מחבל, צא החוצה. בזה אחר זה הם סולקו החוצה. מהומה ארכה דקות ארוכות בזמן שניסתה חברת הכנסת מיכל שיר להציג את הצעת החוק שלה לקיבוע מעמדם של אחים שכולים. אני רוצה לבקש סליחה. ההצעה עברה לבסוף בקריאה הטרומית פה אחד, אבל הוויכוח שיזכר ממנה הוא זה שכלל את האשמות האופוזיציה כלפי חברי הממשלה על שיתוף הפעולה שלהם עם טיבי והמשותפת. ואולי מכאן, בסיטואציה שנוצרה, חוק יהודה ושומרון הוא אכן מבחן לקואליציה שיש לה כל מיני דברים להוכיח.